מת בארץ. המת היפה כבר היה מצוי בגני, פורח שטוף זהב אור וריח מים, בגובה גומה לאגס נחמת נהדר, שבילים זרויי חול רך בהיר יתרו לדשא, הכל ראיתי חדש, מת מתנה שמנח וחיכה לי. אביב ים תיכוני מוקדם ועומד בלט, הסיע אותי כפרפר, לאן שכאב מתוק הפציע כמו שחר, וגהרתי מעל אומללי המרהיב הלבן, ודמו עיגול יפה ביותר, לוח ליבו, צברו אהבתי כרגע. יכולתי לקונן, לשיר, להקפיא, מת שלי, אין שירים בדמי, הארץ הורישה שירים למת אחר. תודה ובכי מתי שלי יפהפה, הצפוי במו עיניי עמדתי לראות, איך יופי בתנאי כהרף זוועה.